רוצה להתנז אותך, את תירדמי. אני רוצה שתספרי לי מה מפריע לך, מה ההתבלדות שלך, כדי שאנחנו נרפא אותך. אז עכשיו אני מחזיר אותך 20-30 שנה אחורה, ואני רוצה שתתרכזי בטיפול. אוקיי, 1, 2, 3, את מרגישה שהעיניים שלך נרדמות? יופי, את נשקעת, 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 נשקעת. יופי. את בת 40, 30, 28, 25, 27, 20, 10, 8, בת 5. מי לקח את הבובה שלי? גנבו לי את הבובה! גנבו לי את הבובה שלי! שימו לב, מה הפריע לך שהיית ילדה קטנה? גנבו לי אותה, את הבובה של אבא שלי, קנה לי מצרפת! לקחו לך את הבובה. ספרי לנו, היית אוהבת ללכת לגן כשהיית ילדה? לא! למה לא? מה הפריע לך בגן? אהבת את אמא שלך? אוקיי, אז הבובה, אנחנו נחזיר לך את הבובה. יופי. עכשיו תספרי לנו שאני מעלה אותך עוד קצת כמה שנים קדימה, את בת 10. פעם הייתי לוקחת את זה נורא קשה, כל ההתעסקות. מה היה לך בגיל 10? מה הפריע לך? מה הציק לך? עשו עליי חרם! מי עשה לך חרם? עשו לי על ידי... חברת שלי עשו עליי חרם! וזה לקח אותך לעתיד, נכון? זה הפריע לך להתקדם קדימה. אני רוצה שתשכחי את החרם הזה כדי שתוכלי להתרפות. זה היה נראה לי נורא טבעי. את תשכחי את זה כאילו זה לא היה, ואני מחזיר אותך קדימה לגיל שלך, להתבגרות שלך, כדי שתמשיכי את החיים שלך רגיל, כאילו לא היה כלום. את תשכחי את הבובה שנקחו לך, שגרם לך לסיוטים בעתיד, ואת החרם. אני מחזיר אותך להיות אימא, מחזיר אותך להיות לגיל שלך הרגיל 45. אני אספור עד 3, את תתעוררי ותשכחי מה שאמרתי. 1, 2, לאט לאט את מרגישה שאת מתעוררת, העיניים שלך נפתחות. 3, את לא תזכרי כלום ממה שאמרתי. איך את מרגישה? יותר הקלה? יופי, את מרגישה הקלה. את מרגישה שמשהו התנתק מהעבר שלך. יופי, אני שמח. אנחנו ניפגש בטיפול הבא, היפנוזיה. תודה לך, תודה. יופי, ביי.